אני לוקח כרטיס של קולנוע, אני גוזר אותו לחוטים וסורג אותו לכובע צמר. אני לוקח את הכובע צמר, שם במחבת, אבל לא מטגן. אני רק מראה שאפשר. אחרי זה אני לוקח את הכובע צמר, מקבצ'ץ' אותו לכדור קטן, שם אותו על קונוס של גלידה, אבל לא אוכל. רק מראה שאפשר. הרבה אנשים אמרו לי שיש פה בסיס למשהו מאוד גדול. שיש פה מוטיב שיכול להוות משיכה להרבה אנשים. להרבה אנשים. שעל הבסיס של הדבר הזה אני יכול להקים איזשהו עסק ענק או מפלגה. כי אני רק רוצה להראות שאפשר. לא יותר. אני מראה והולך. מאפשר ומסתלק. זהו. דרך אגב, אני לא דור ראשון. אבא שלי היה עבד בזה לפניי. בסבא שלי, אנחנו פרסים במשפחה, סבא שלי עוד היה מראה שאפשר במאה הקודמת. דוד שלי, יש לי דוד שאומר שאם סבא שלי לא היה מראה שאפשר אז, הרבה דברים לא היו קורים היום. לא היו קורים היום. בגלל זה כל העניין הזה של מפלגה, עסק, זה בניגוד גמור למה שאני בפעולה כל כך קטנה, כל כך בהירה מנסה לגלם. וגם לא לגלם ממש, רק להראות שאפשר.